אוקיי, אחר צהריים טובים. הברכות לשורדים, יש פה ממש מעט אנשים. עצמי הצגתי קודם לכן, אודי דור, סמנכ"ל פיתוח של חברת נטליין. האמת שהמצגת הזאת לא כך קשורה למה שנטליין עושה, היא קשורה יותר לעיסוק שלי בתפקיד הקודם של ניהול קבוצת הפיתוח של TI, של תחום המדיקל ב-TI ישראל. דעתי תחום מאוד מעניין, תכף תראו מה מדובר כאן. כשאמרו לי שההרצאה תהיה בכזו שעה, ברור שהיא לא יכולה להיות הרצאה של נוסחאות וסכמות מסובכות, אלא משהו הרבה יותר אינטואיטיבי ושל תחושות. אנחנו נדבר על Wireless Sensor Networks, ותחת המטריה הזאת אנחנו נדבר על, ככה, על Ultra Low Power Radios. ברשותכם ניתן לסרטון קצר להציג את ההצצה לעתיד שיפתח את הנושא של ההרצאה. City will be alive with intelligence because every street and every building will have a network of microcomputers built right into them. Dr. Chris Pister calls it smart dust. A smart dust particle or mote is a wireless sensor with sensing, computation, communication and power in one package. These all-in-one microcomputers will be small, very small. The size of a mote today is about the size of a grain of rice. And we've shown that we can make the circuitry small enough and light enough that eventually it will be possible to make things that are on a sub-millimeter size scale. Tiny specks of computer smart dust will form a vast invisible network that can help manage the infrastructure of even the largest city. Smart cities in the future will take this low power, inexpensive, small technology and basically distribute it everywhere. These tiny computers record information about their surroundings, information they can send to other computers or to you. Smart dust on the tracks will monitor your commuter train so you know if it's running late. Potholes will be able to report themselves and warn your car, and you'll never have to wait for a radio traffic report again. They're monitoring the flow of traffic and giving you alerts about what route is the right way to go to keep the traffic moving. Bridges will get a coating of smart dust particles that can warn us when they detect stress fractures, helping avoid deadly collapses. But smart dust will also allow buildings and streets to recognize you and respond accordingly. I think increasingly, the environment will respond to who we are and adapt in consequence. The city will know where you are if you want it to. Your workplace will know you. Smart dust at the entrance will boot up your computer. And smart dust embedded in the elevator doors will automatically ring your floor. Smart dust is going to sense the environment and allow us to improve the way that we live our lives. No matter how we live in the future city, it will be radically different. נשמע מרתק ומטריד ביחד, אח הגדול גרסת העתיד כזה. באמת, כמו שהוצג בסרטון, יש מספר אפליקציות מעניינות של סמארדסט. סמארדסט זה למעשה הגביע הקדוש של הנושא שאני אדבר עליו, של ה-Wireless Sensor Networks. האפליקציה שדיבר עליהם שם זה מבנים שיודעים מה קורה איתך, ספציפית כבר יש אפליקציות שמשתמשות בזה היום, לבקרה של תאורה, אקלים בתוך מבנים, חיסכון של הרבה מאוד כסף בנושאים האלה, קשרים שמצופים בסנסורים קטנים בשביל לראות מתי החומר נשחק וסכנה שמגיעה. שתי אפליקציות שלא הופיעו שם וכבר קורות היום. הדוגמה הראשונה היא סמארט סיטי בסן פרנסיסקו, בלוס אנג'לס. סן פרנסיסקו ספציפית, מעל ל-8,000 גלאים כאלו פזורים היום בצירים המרכזיים, ברחובות. ליד כל מקום חנייה אפשר לראות ממש גלאי שכזה. כל הגלאים האלה מדברים אחד עם השני, ניהול של כל צי החנייה באזור שם בזמן אמת. הקווים הירוקים שאתם רואים פה זה אותו מש שקורה שם בפנים. פרויקט אחר מאוד שאפתני של HP, סנס, נדמה לי שזה Central Nervous Sensor of Earth, רעיון הזה מרכז העצבים או המרכז העצבי של כדור הארץ. החזון שלהם זה לפזר מיליארד סנסורים כאלה בכל רחבי העולם. המטרה של זה לתת איזושהי התראה מוקדמת לרעידת אדמה. הלקוח הראשון, הם מצאו חברה מאוד גדולה, לפני שנתיים, את חברת של, קידוחי נפט.
לפזר סנסורים כאלה כדי לייטב או לשפר את הסיכויי למצוא נפט באזורים שבהם קודחים. מיליון סנסורים כאלה למעשה נמכרו ושוקלו בכל, נשתלו במקומות כאלו. אפליקציות שקשורות לחקלאות, פיזור סנסורים כאלה בתוך המערכת, בתוך השדות, ניטור של אקלים, טמפרטורה, לחות. מבחינת תעשייה, מכונות שאפשר לשים סנסורים כאלה ולחוש מתי הם מתחילים להישחק, מתי צריך להחליף אותם, בית חכם, מערכות הזדקה, מערכות אור, מערכות כל הנושא הבית החכם יושבים סנסורים שכאלה, רק להפעיל את הדמיון מה הצבא יכול לעשות עם כזו טכנולוגיה, אם יש לו ככה סנסורים קטנטנים, במרחב גרגרי סנסורים שמדברים אחד עם השני, וגם באזורים של מדיקל, שכל הסנסורים האלה הם כולם מדברים אחד עם השני, חיים בצורה אוטונומית, תכף נדבר עליהם, ונמצאים באינטרנט. לכל אחד יש את ה-IP שלו, ה-IPv6 או ה-6LoWPAN, שטכניקות מקים שמדברים עליהם כיום, יאפשרו מרחב כתובות כזה, שכל סנסור כזה שמפוזר בעולם, ניתן לגשת אליו על ידי צורה דרך האינטרנט. כדי שכל הדבר הזה יעבוד, משהו אחד משותף לכולם, שיהיו כל כך הרבה סנסורים, מיליארד סנסורים שמפוזרים בעולם, הם חייבים להיות מאוד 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 זולים, הם חייבים להיות מאוד מאוד קטנים, והם צריכים להיות בעלי הספק מאוד מאוד נמוך. אז אולי זה יראה כמו רובוטים זעירים כאלה בעתיד, והעתיד הוא לא כזה רחוק, כמו שאתם כמו שאני אראה את זה בהמשך. התקינה כבר מתייחסת למקומות האלה, אני לא אעלה אתכם עכשיו בכל נושא התקינה. אתם מכירים את זה בטח, יש את ה-One, Wide Area Network, Medium Area Network, Local Area Network. האזורים שאנחנו מדברים עליהם זה ה-Personal, ה-PAN, Personal Area Network, ובשנתיים, שלוש האחרונות, מי שמכיר, נפתח תחום חדש שנקרא BAN. BAN זה Body Area Network, שהרעיון זה לפזר סנסורים על הגוף, לחישה של Vital Signs Monitor, קשור ל-Preventive Healthcare, כל אחד מהאנשים או החולים או גם אנשים רגילים יכולים מטופלים או במעקב קבוע לראות שהרופא יכול לדעת עוד לפני שקורה לך משהו, שקורה לך משהו. האזור שאותנו מעניין כרגע עבור הנושא הזה זה אותו פן, אותו ריבוע אדום שמסומן כאן. ב-IEEE זה נחשב, זה נקרא 8215, ויש שם מספר תקנים שהתפתחו וגדלו שם, אחד מהם זה 15.1, כל נושא הבלוטוס המאוד מוכר לנו, שגם שם התפתח בפנים, בלוטוס 1, 2, 3, לפני שנתיים, ב-2010, יש את הבלוטוס 4, בלוטוס לואו אנרג'י, ככה פה זה לכיוון הזיגבי. 8215 קיים 2-3, אבל מה שחשוב פה זה ה-15-4, אותו זיגבי שכמעט כל הדברים שבסרטון ראינו קשורים איכשהו אליו, ותקן של באמת השנים האחרונות, 8215-6, שקשור ל-Body Area Network. יש תקנים נוספים, חלקם הם Proprietary Solution, חלקם מתוקננים, לא ניכנס לכולם, אבל אם נתייחס רגע להבדלים המהותיים בשלושה האלה ואיזה אפליקציות הן הולכות, אז א', מעניין, אצל כולם כמובן שזה סנסורים, צריכים הספק מאוד מאוד, צריכת הספק מאוד נמוכה, נצילות ויעילות הספק במערכת, זה משיגים על ידי מודולציות שהן constant envelope, בכולם פה. בלוטוס הלך לכיוונים של אד-הוק נטוורקס כאלה, שמדובר פה על דברים שקשורים להעברת דאטה יחסית גבוהה באזור שקרוב אלינו, אנחנו מכירים את זה מאזורים של חיבור למחשב, גיימינג, חיבור לאביזרי ההשערה. מדובר על 1-3 מגביט פר סקנד, מה עדיף לראות כאן, כן, קצבים מרחקים של משהו כמו עד 10 מטרים. המספרים פה של שנה, מעל שנה סוללה ומתחת ל-20 מיליאמפר, אתם כמובן לא מכירים אותם אצלכם בטלפונים, זה הבלוטוס 4. לפני כן סוללה שצורכת, שבלוטוס משתמש בה, אמורה הייתה להחזיק למספר ימים, לא יותר מזה. זיגבי זה אותו, כל האפליקציות בסרטון הזה שראינו, שם יושב הזיגבי, גם הוא יושב באזור ה-ISM, אמור להיות עם מרחקים גדולים יותר, וסוללה אמורה להחזיק שם הרבה מאוד שנים, שהדרישה היא לפיק קרנט מהסוללה הקטנה, כדי שזה יספיק באמת לסוללות מאוד קטנות, תכף נדבר על הסוללות. ובאדי אריה נטוורק, שוב, עבור סנסורים שמפוזרים על הגוף, ולכן צריכים משהו כמו 3 מטר, עובדים על סוללות עוד יותר קטנות, ולכן הפיק קרנט שם יושב על משהו קטן מ-5 מיליאמפר, בתקנים שונים, עם מקצבי נתונים האלו. אז כמו ששמענו וראינו בסרט, סנסור כזה צריך שיהיה לו איזשהו מרכז חישה של סנסינג, מרכז עיבוד וזיכרון שיושב בתוך המערכת, רדיו שיודע לתקשר את הנתונים האלה לאחר מכן במש, וכל הדבר הזה אמור לעבוד על איזושהי סוללה,
ואת כל זה, הכוונה והחזון, זה לשים על איזשהו ריבוע קטן כזה של 1 מילימטר על 1 מילימטר על 1 מילימטר, שיכיל את כל זה ויוכל לחיות בתנאים אוטונומיים. מתקרבים לשם, אנחנו עוד לא נמצאים שם באזורים האלו, ושני סנסורים מעניינים שאפשר להראות אותם. עוד כמה מכם זוכרים את הדבר הזה? יודעים מה זה? מה זה? מדבקת הפלא, זוכרים את הסיפור הזה? אז עם סימן הזרה מהצד, אז הגרסה האמיתית הנכונה ושקורית או קרתה של מדבקת הפלא, זה מוצר שעבדה עליו חברה אנגלית בשם תומאז. זה הזיקה שלי לנושא הזה, כשהייתי בחברת EI, הקבוצה שלי עבדה על הפיתוח של מוצר כזה או בן דוד שלו. הסנסור הזה מכיל ממש סנסינג, יחידת סנסינג שיושבת כאן בתוך המערכת, קונטרולר 8051, לא יודע אם אתם מצליחים לראות את הפונט פה, הוא קטן מדי, ואיזשהו טרנסיבר, יושבת על פייפר בטרי, שזה אותה מדבקה, אותו פלסטר שמתחבר על הגוף, אנטנה שיושבת שם, ומה שעושה חישה של כל המדדי חיים החיוניים של הגוף, עובדת ממתח של 1 וולט, 50 קילו סנט פר סקנד, וכל הייצור הזה, שידור, קליטה, בייסבנד, מודולטור, ה-LO, צורך בפיק שלו 3 מיליאמפר. בשידור זה 2.6, ברסיבר זה 2.1, וכשהוא הולך לישון זה משהו כמו 1 מיקרו-אמפר. הגרסה הבאה דרך אגב הייתה אמורה להגיע לאזור ה-100 ננו-אמפר. סנסור אחר, סליחה? האמת שאולי כבר קיימת, אם TI זה הפסיק, שיקולים פוליטיים ומסחריים, פשוט זה לא הבשיל. אבל יכול להיות שכבר הגיעו לשם. חברת זארלינק, חברה שמתמחה בסנסורים או בטרנסיברים, מאוד מאוד עלי הספק. ZL70-250 הזה יושב למשל במכשירי עזר לשמיעה. הבן דוד שלו יושב בגלולה של Given Imaging. הם נותנו רק את הסנסור כאן, דרך אגב זארלינק נקנתה בעסקה מאוד גדולה על ידי חברת מייקרוסמי. גם זה עובד בסוללה של 1.5 וולט, באזורי ה-ISM, דאטה רייט של 186 קילוביטר סקנד, 2 מיליאמפר פי קרנט, גם בשידור, גם בקליטה, כל הייצור הזה, זה מה שהוא צורך, ו-500 ננו-אמפר בסטנד ביי. מספרים מאוד מעניינים, לא כאלה שאנחנו רגילים לראות אותם, זה בדרך כלל יושב ברעש שלנו, המספרים האלה, וכאן זה למעשה המהות של כל הטרנסיבר הזה, שכדי שמוצר כזה לא נצטרך להחליף את הסוללה שלו כל יומיים, אז הוא צריך לעבוד עם מקור מתח ולצרוך מעט מאוד, ונסתכל על בכלל, כל הנושא הזה הוא בסוף מתנקז לכיוון של הספק, של המתח, של כמה, מה מקור האנרגיה שיש לנו, ונסתכל על זה רגע. אנחנו רוצים גם כאן לרדת ולמזער, מילה מזעור צצה פה כמה פעמים, גם מאזור מפאת, אנחנו רוצים למזער את זה ולרדת למטה כמה שאפשר, ככל שהמתח יורד, ככל שהגודל הפיזי יורד, אפשר לראות שהמתח יורד ויורדים לאזור 1 וולט ומתחת לזה, הפיק קרנט, מאזורים שהם גבוהים, מעל 100 מיליאמפר, מגיעים ל-10 מיליאמפר, 3 מיליאמפר, זה הפיק קרנט שמותר להוציא החוצה מהסוללה, בגלל התקדמות הפנימית הגבוהה שיש למערכת, והקפסיטי, סך כל האנרגיה של המערכת, זה 30 מיליאמפר. תחום אחר שמתפתח, ואולי אפשר לנצל אותו לאותם סנסורים, זה כל נושא ה-Energy Harvesting, איזשהו מקור אנרגיה מהטבע שיכול להיות סולארי, הפרשת טמפרטורות, וייבריישן, או ממש ערב שיושב שם. טרנדיוסר שיודע לקחת את האנרגיה הספורלית הזאת ולשמור אותה בתוך מיכלים של סטורג'. המיכל הזה יכול להיות סופר קפסיטור, שיכול להיות אולי אחת הסוללות כאן, ובסוף להוציא את זה החוצה לתוך המערכת. אם אתם רואים את זה כאן, אבל המספרים שניתן להפיק היום, זה משהו כמו 100 מיקרו-ואט מווייבריישן, 0.1 מיקרו-ואט מסלולר, מהטרמודינמי משהו כמו 10 מיליוואט. אז אלה המקורות שיש לנו, ולא פלא שהסנסורים הקודמים שראינו, באמת עבדו על פי קרנט שקטן מ-3 מיליאמפר, זה הסוללה שהם עבדו איתה. אז בואו נראה, נאמר שאני רוצה סנסור כזה שיעבוד על אותה סוללה, ויעבוד במשך שנה. כשאני אומר אולטרה-לואו פאוור, מה זה אולטרה-לואו פאוור? כמה זה בוואטים? אז אני אקח 30 מיליאמפר שעה, ונסה לראות כמה זה יוצא בזרם ממוצע. אני צריך לייצר מקלט, או משדר, או גלאי, שהזרם הממוצע שהוא צורך הוא 3.4 מיקרו-אמפר. זה שהמספרים שאני אומר כאן הם ממש ברעש של הרעש שלנו בדרך כלל, אבל זה הגלאי כולו כאן, או זה הטרנסיבר כולו, גלאי שעובד ב-3.4 מיקרו-אמפר, ואותו סנסור שעושה את זה, צריך, אני מזכיר לכם, צריך לחיות מ-DC וולטאג' מאוד קטן של 1 וולט,
ולצרוך פי קרנט קטן מאוד בתוך המערכת. הפתרון לעשות את זה, אנחנו מגיעים מ-3 מיליאמפר, שזה באמת state of the art, הגלאים שראינו קודם, להגיע ל-3 מיקרו, זה על ידי duty cycle. באמת אותם wireless sensor networks, זה בסדר, זה בסדר אם נפעיל אותם רק מדי פעם, כי הם בדרך כלל צריכים להעביר יחסית מעט דאטה, ובפרקי זמן יחסית קטנים, ורוב הזמן הם נמצאים באיידל. ולכן, אם למשל אני אשדר רק 10 מיליסקנד כל 10 שניות, כבר קיבלתי פקטור 1000, אותו פקטור שמעביר אותי מה-3 מיקרו ל-3 מיליאמפר, כך שרוב הזמן המערכת יישב באיידל, איידל מוד כזה, מדי פעם היא תתעורר, תיכנס לאיזשהו ארקס, תראה אם מישהו קורא לה, מישהו רוצה לדבר איתה, יכול להיות שלפעמים תרצה לשדר בעצמה את הנתונים שהיא אספה, ולכן המאמץ העיקרי צריך להיות בגלאים האלה בזרם האפס הזה, זרם האיידל קרנט. כמובן צריכים להתאמץ גם באזור הארקס, אבל מכיוון שהוא מגיע אחת לאלף, או עתיק שמגיע אולי אחת ל-10,000, צריכים להתאמץ גם שם, אבל קצת פחות. אז אם הוא יושב רוב הזמן באיידל, השאלה שצריכה מיד לעלות זה איך הוא יודע מתי להתעורר. וגם את זה, זו כמובן בעיה שהתקנים, בעיקר ברמה של המאק או ניהול הרשת, פותרים. יש כמה שיטות מקובלות בנושא הזה. השיטה הראשונה היא שיטה שקשורה לסנכרון. כל סנסור, כל נוד עולה עם השכנים שלו. וכל השכנים הם באותו פרק זמן, יודעים לדבר אחד עם השני. הבעיה עם זה שצריכים להחזיק עכשיו כרגע כל אחד מהם, להחזיק שעון פנימי שמסונכן לכל השאר, והנושא הזה של להחזיק שעון מסונכן ברשת מאוד רחבה, מאוד גדולה, יכול לצורך לא מעט זרם, אבל זה מה שעושים אותו. פתרון אחר זה שכל סנסור, כדי לא להחזיק שעון מסונכן, יקום מתי שבא לו, אבל צריך להיות שם איזשהו אחד, מאסטר כזה, שיודע להפעיל את כולם ולזהות שמישהו מתעורר ולהיות שם בשבילו. שתי השיטות האלה, יש בהם חיסרון אחד מובנה, שאם אני רוצה באמת להגיע לפקטור 1000 הזה, אני צריך זמן ארוך של המתנה, זמן ארוך של שקט. זאת אומרת, יש לי איזשהו latency כאן, רק אחת ל-10 שניות אני אוכל לקבל מידע, אולי אפילו אחת לדקות. משהו שלפעמים יכול להיות בעייתי, אם אני רוצה התראות מהירות או לקבל תגובה מהירה, והפתרון לזה זה שיטה חדשה או שיטה נוספת, שזה radio on demand, והרעיון זה לשים פה, כשאני רוצה שמישהו יתעורר, אני אומר לו קום. והדרך לעשות את זה, זה לשים איזשהו wake-up radio, שזה בוויירלס, שזה קצת פרדוקסלי מה שאני אומר, אני אומר שהדרך לפתור בעיה של רדיו שלוקח הרבה זמן זה להוסיף עוד רדיו, אבל תכף נראה איך הפרדוקס הזה מסתדר. אז ככה יראה המבנה של המערכת, יש שם איזשהו wake-up receiver שהוא היחיד שדולק כל הזמן, כל השאר המרכיבים, המקלט האמיתי של המערכת, הטרנסמיטר, הפרוססור, הסנסור, ישנים רוב הזמן, וכאשר מישהו קורא לרכיב הזה, ל-wake-up receiver, הוא מאיר את כל שאר המרכיבים. Zero latency, ככה היתרון המובהק למול שתי השיטות האחרות, אבל אם אני עושה את זה, אני באמת צריך עכשיו ultra-low power, receiver שבאמת יודע לתת ככה sub 10 microamps בממוצע שלו, בלי טריקים כאלה של duty cycle. והשאלה הגדולה זה איך משיגים את זה. אז הנה נלך לארכיטקטורות הסטנדרטיות, דיברתי עליהן הבוקר, כאלה של ה-common choice שלנו, של super retrodyne, הודעת conversion. החבר'ה האלה צריכים בדרך כלל שעון עם phase noise טוב או דיוק תדר טוב, בדרך כלל עושים את זה על ידי PLL שנועל LC tank VCO. הבעיה עם זה, שאם מסתכל על זה, זה כבר מציב לנו סף מינימום של מאות מיקרו-אמפר. ולכן הדבר הזה כנראה לא יכול לעזור לנו, ועם הארכיטקטורות האלה לא נוכל להתקדם. שיטה שהיא מאוד מאוד חסכונית, אנחנו צריכים איכשהו לברוח מהאזור של התלות בפאזה, התלות בתדר, זה המפתח לנושא. שיטה שהיא חסכונית יכולה להיות כזו שאומרת, אז בוא נשדר on of king בשביל להתעורר בתוך המערכת. נוכל לשים איזשהו גלאי מעטפת, כמו של פעם, גלאי AM כאלה, דיודה, קבל, נגד, צורך מעט מאוד זרם, אבל הגלאי הזה והפילטר המאוד חד שנמצא בכניסה פוגע מאוד, מכניס לוסים, פוגע מאוד ברגישות. בשביל לשפר את הרגישות חזרה, אנחנו נצטרך להכניס איזשהו LNA כזה שמשפר את ה-noise figure של המערכת, ו-LNA בערב, שוב פעם, אנחנו משלמים בזרם. אז איך בכל זאת עושים את זה? זה דורש חשיבה קצת מחוץ לקופסה. אני אראה לכם פה עכשיו 3 דוגמאות של השנה, שנתיים האחרונות, של איך מאמרים שפתרו את הבעיה הזאת, אחר כתאימה של הנושא הזה. הפתרון הראשון, שקבוצה שהסתכלה על זה ב-2009 ואמרה, אם אנחנו הולכים לכיוון LC tank, הנה הביצועים של זרם כפונקציה של טכנולוגיה, פחות חשוב הטכנולוגיה,
עבור מתנד של 2 ג'יגה, אם אני ממש אותו ב-LC-Tank, או אם אני ממש אותו קרוס-קאפל, LC-Tank, או ממש אותו ברינג אוסילטור, וכמובן שרינג אוסילטור נותן ביצועים הרבה יותר נמוכים, אפשר לראית למיקרו-וואטים בודדים, אל מול עשרות רבות של מיקרו-וואטים בתוך המערכת. מאוד אטרקטיבי להגשת לנקודה הזאת, הבעיה היא שזה נותן ביצועי פייז נויז רעים, ודיוק תדר של אחוזים. ואם אני מדבר על 2 ג'יגה, זה הופך להיות סטייה של 100 מגה. אז איך הם פתרו את זה? הם הלכו לארכיטקטורה, פשוט המצאה חדשה, ארכיטקטורה שנקראת Uncertain IF Architecture. מה היא אומרת? היא אומרת, אנחנו יודעים איפה הדבר הזה מגיע, איפה התדר שאנחנו מצפים שייכנס פנימה. המערכת, המתנד שלנו סוטה ב-100 מגה, אוקיי, אז אנחנו יודעים שזה יגיע איפשהו ל-100 מגה האלה. לא ברור איפה, ולכן יש לי uncertainty לגבי ה-IF, אז אני אקח ואפלטר את כל האזור הזה, ועליי ושים גלי מעטפת. אבל אחרי שכבר ירדתי למטה, אני יכול לשים מגבירים באזור הבייסבנד, זה עולה הרבה פחות זרם, וזה מה שהם עשו, איזשהו פילטר בכניסה, מיקסר שמקבל ממש מרינג אוסילטור את הכניסה שלו, בין פס עם מגביר וגלי מעטפת, אתם לא יכולים את המספרים, אני אקרא לכם, הגלאי הזה עובד ממתח של 0.5 וולט, המיקסר שלו צורך 8 מיקרוואט, ה-IF22 וכו' וכו', ופה מגיעים בסוף לסך הכל גלאי וייקאפ שעובד ב-52 מיקרוואט, שהוא עובד כל הזמן. אוקיי, זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת, חבר'ה שהסתכלו על אותו פתרון, שנה שעברה ב-2012, ואמרו, רוב ההספק פה, אם מסתכלים, הולך על אזור האלו, וזה בגלל שהם מנסים לייצר אלו של 2 ג'יגה. אבל אנחנו מכירים, וגם דיברנו על זה הבוקר, הנושא של סאב-סמפלינג. אפשר לדגום את הדבר הזה, במקום את המיקסר ואת האלו, אפשר לדגום את המערכת, הסיגנל ה-RFE, בסאב-סמפלינג, זה הרבה יותר נמוך. אני גם לא צורך עכשיו זרם על המיקסרים, וגם לא צורך זרם, או זרם הרבה יותר נמוך, על מתנד שיושב בתדר נמוך. שאלה? אוקיי. וזה מה שעשו הקבוצה הזאת, מאמר מ-2012, עבדו באמת עם low frequency, עבדו כאן עם 200 מגה-הרץ בשביל להוריד צ'אנל שיושב באזור ה-900 מגה-הרץ, ממש סמפלר שלמעשה מוריד את כל הבנד העליון למטה, מכיוון שהם עובדים עם סמפלר שגם הוא רינג אוסילטור, וגם הוא לא יציב בתדר, הם לא יודעים לאן זה יורד בדיוק, אבל זה בסדר, דיברנו על זה, זה יורד ל-uncertain IF עם sub-sampling, ה-200 מגה-הרץ הוא פלוס מינוס 5%, והחבר'ה הגיעו ל-56 מיקרו-אמפר מחצי וולט, זאת אומרת 28 מיקרו-וואט, ירדו פי 2 בהספק של מה שקורה כאן. דוגמה אחרונה מעניינת להסתכל על הנושא הזה, זו קבוצה נוספת שהסתכלה על הבעיה הזאת, מאמר שיצא ב-2011, ואמרה, אנחנו כן נסתכל בכל זאת על אותו טיונד RF שדיברתי עליו קודם, זאת אומרת, פילטר עם גלאי, גלאי מעטפת מיד, נכון, הדבר הזה מכניס הרבה מאוד רעש, איך נשפר את ה-SNR בחזרה, בלי לשים בזבוז הספק כאן בכניסה, בואו נשים קורלטור, קורלטור אנלוגי, שיושב כאן במערכת, וכאשר אנחנו מאלה רוצים להעיר את המערכת, ניקח 64 ביט של כתובת, 11 פעמים נשדר את זה, סך הכל 700 ביטים, ואם זה עונה לקורלטור שלנו, אנחנו אוספים את זה מהרעש ואוספים את הסיגנל למעלה, ונוכל לשפר את הביצועים, ממש כמו שרשום כאן, והחבר'ה האלה הגיעו ל-2.4 מיקרו-אמפר, מ-1 וולט, סאפליי לרגישות של מינוס 72 dBm, 2.4 מיקרו-וואט לגלאי. כן. אפשר לעשות את זה בעבודה ביחד. כן, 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 לגמרי. אוקיי. אז למעשה אני אסכם את ההרצאה כרגע בנקודות הבאות. ה-Wireless Sensor Networks זה תחום מאוד מאוד חם, הוא יושב ועטוף יפה מאוד בכל הבאזוורד שאוהבים היום להשתמש בהם כשמתארים את העתיד. The Internet of Things, אנחנו רואים פה עכשיו על אינספור גלאים שהם כולם מחוברים לאינטרנט, ביג דאטה, תחשבו על מיליארד סנסורים שכל אחד מוציא ביט אחד בשנייה, אז יש לכם מיליארד ביטים בשנייה. Preventive Healthcare שהזכרתי קודם לכן, Energy Harvesting שיושב בתוך הסיפור הזה, סמארט הום וכולי וכולי וכולי. ממש לפני חודשיים יצאה איזושהי תחזית לגבי 2017 מאחד הגופים שעושים מחקרי שוק, שמתאר שזה ממש כלום, 2017 זה עוד 4 שנים, מיליארד צ'יפים של RFIC בשנה, לפחות עבור האפליקציות האלה. אנחנו ממש שם כבר בתחום הזה, ולאן זה הולך מבחינת העתיד של הנושא הזה?
אנחנו רואים על סינגל צ'יפ מוט, מוט זה גרגר, שבו אנחנו רוצים, כדי שזה יגיע לאותו 1 מילימטר על 1 מילימטר, אנחנו רוצים שהוא יהיה מאוד מאוד קטן, זה אומר שלא יהיה בו רכיבים חיצוניים בכלל, לא קריסטלים, לא פילטרים, לא אנטנות, הכל יהיה בפנים. האמת שגם על זה יש מאמרים, יש לא מעט מאמרים היום ב-IEEE של חברות או של אוניברסיטאות שמנסות לפתור את הבעיות האלה, כל אחד פותר את זה מהכיוון שלו, wake-up receiver, קריסטלים, פילטרים וכו'. צריך להיות שם אוטונומיה של אותו צ'יפ, ולכן הוא צריך לעבוד על energy harvesting. ראינו, המקורות אנרגיה של energy harvesting זה כאלה שעובדים עם, נותנים לנו הספקים של עשרות מיקרו-ואט בממוצע, ולכן זה חייב להיות בהספק ממוצע מאוד נמוך ולעבוד עם מתח מאוד נמוך בתוך המערכת. זה חייב להיות מאוד מאוד זול, כנראה לעבוד בטכניקות של סימוס. במספרים כאלה צפוי שהמחירים גם ירדו מאוד, ובעיקר זה דורש הרבה מאוד קריאטיביות, מחשבה יצירתית ואינובציה. זהו, תודה רבה.